היי, אני לימור סגל אלוני, והיום אני אראה לכם איך ליצור מראה של עין מאושנת בגווני ברונזה, שמתאימה לכל צבע עיניים ולכל גוון אור. כדי ליצור את מראה הברונזה יפהפה הזה על העיניים, אני משתמשת תחילה בבסיס פורלונגוור בגוון לילו, כדי ליצור מראה אחיד לעפף, וכדי שהצלליות שאשתמש בהן יחזיקו מעמד לאורך כל היום. אני משתמשת באחת הפלטות האהובות עליי, היא נקראת Burgundy Times 9, אז אני משתמשת בקווירי והוקס, צלליות שמחמיאות כמעט לכל מראה עיניים. אני לוקחת מעט חומר, מתחילה בשקע העין, מאוד חשוב להתחיל מהחלק העמוק ביותר, ואז אני מפזרת את החומר. הטשטוש צריך להיות עדין, מחמיא, אני יכולה פשוט לעשות משיכות צבע לכל הכיוונים, למעט החלק הפנימי של העין, שמיד אני אוסיף שם גוון אחר. המוצר הבא שאני משתמשת בו הוא פלויד ליין בגוון ריץ' גראונד. אני מניחה אותו על העפף עצמו. מאוד חשוב לעבוד עין-עין, כי זה חומר מאוד עמיד. וברגע שהנחתי את הצללית על כל העפף, אני חוזרת למברשת 217 ומטשטשת את המעברים. בשלב הבא אני משתמשת במברשת בצד הנקי שלה, ואני משתמשת בצבע שנקרא אנטיקט, שהוא הגוון ברונזה שהולך להעצים את כל המראה שלי. אני מניחה אותו מעל הפלויד ליין בתנועות תפיחה, והוא גורם למראה שלי להיראות הרבה יותר עשיר, יוקרתי. מראה שעשיתי בחמש דקות, אבל הוא נראה הרבה יותר מזה. אני משתמשת בעיפרון סקוויד מסדרת המודרן טוויסט, כדי ליצור מראה דרמטי, שחור. אני ממש מלכלכת את קו הריסים התחתון. אני מוודא שאני עוברת על כל קו העין. במידה וצריך, אני יכולה לחזור לצללית אנטיקט שלי, ממש על קצה המברשת, כדי להעצים את המראה. לשלב האחרון שלנו, אנחנו משתמשים במסקרה, ועדיף הכי דרמטית שיש, עם Extreme Dimension, המסקרה מספר אחת. אני משתמשת במסקרה ממש משורש הריסים, כלפי חוץ. מה שנחמד לגבי המסקרה הזאת, שאני יכולה ממש ליישר אותה ולסדר את הריסים. וזה המראה שלנו.